סתיו חגיגי. כתבה ריקי זקן. הבוקר הזה הוא בוקר נפלא, הבית הסתיו עלה. רוח בין הרים עוברת, רוח חג בעיר נושבת, את השמחה היא מפזרת. הבוקר הזה הוא בוקר נעים, בשדה עלה ניחוח חצבים, ורצים שם חגבים. הביטו בחגבים, מחצב אל חצב משתובבים. הביטו בחגבים האלו הקטנטנים, כמה הם נהנים. העלים מה יבשו, בבוא הזמן הם יתחדשו. ואתחדש גם אני בבגדי חג לבנים, אצל עץ הרימונים ופריחת הלימונים, ולשושנים בגנים. הבוקר הזה הוא בוקר חג, מלמטה עד הגג. מבשרי הסתיו. כתבה ריקי זקן. כשהאוויר המלוח עוזב ונחלי אלי מתקרב, נעים כך וטוב לצעוד ברחוב. לא חם מדי ולא לך, ושמח לי כל כך. צב בשדה פוגש חצב, מביטים הם לשמיים רחוק אל האור, מחפשים לאן נודדת הציפור. מחפשים, מתבוננים, והנה העננים. היי עננים יקרים, אל תסתירו את השמש, ובכל זאת הם מסתירים. רוח מניע ענן, טיפ טיפה, עוד רגע, כאן. טיפ טיפה ועוד טיפה, הגשם כאן. צמחים בחלל. כתבה ריקי זקן. אני ואתה שווים, שנינו הולכים ושווים, לעתים משתובבים. לזה יש כאב, לאחר יש שמחה, היום זה היום שלו, מחר יהיה
שלך. היום אתה כאן, אולי מחר תעזוב, ורק מחרתיים תבין שעוד טוב. הרגע ינוע ושנינו נגדל, כי אי אפשר לעצור את הגלגל. שנינו צמחים מתבוננים בחלל, ולא יודעים בכלל אם יש צמחים בחלל. ואם יש צמחים בחלל, הם צמחים שווים, זה הכלל. לזה יש כאב, לאחר יש שמחה. היום זה היום שלו, מחר יהיה שלך. כשנהיה גדולים, כתבה ריקי זקן. כשנהיה גדולים, נגור יחד בבית משלנו, וניקח לשם את כל המשחקים איתנו. כשנהיה גדולים, נראה סרטים מפחידים, אפילו בלילה, ולא נפחד. ואם לא יתחשק לנו לישון, נדליק את השירים שאנחנו אוהבים ונרקוד, ויהיה כיף מאוד. בלי כניסה לקטנים, נזמין חברים ונזמין את השכנים. כשנהיה גדולים, נלך לישון כשנחליט. ובלילה תמיד נשאיר אור קטן, שאם במקרה תתעורר, תוכל לראות שאני כאן. מסיבה בה, כתבה ריקי זקן. אל תיקחו לי את הכיף, אני לא מרגיש עייף. מסיבה בה, סמבה, אל תגמרו את המסיבה בה, כי סבבה. אל תחבו לי את המוזיקה, אני עדיין לא הולך, יש לי עוד כוח, אל תשאלו איך. יש לי עוד כוח, תראו, אני מחייך. גם הקוסם עדיין לא פורש, הוא רק הדליק את האש, זה מאוד מרגש. ודרמה ותופים, אין זמן לפטפוטים. המוסיקה עולה וידיים מעלה, אז יאללה, בואו נרקוד.